טבלאות מעניינות לגבי נתניהו, ביבי נתניהו שנבחר ויבחר, וגם טבלאות מאוד משמעותיות, וכדאי מאוד לעקוב אחריהם כראוי ולראות שהן רחוקות מלהיות מקריים. אם כן, מה אנחנו רואים פה? זו טבלה שעשינו ממש לפני הבחירות בתשע"א, ולדעת אם נתניהו יבחר או לא. אמנם זו הייתה הפתעה קצת, ידוע. הרצוג, איך שלא יהיה, זה מה ששמנו, ודרך אגב, חשוב לציין שתראו את זה באינטרנט לפי התאריך עוד לפני הבחירות, כן? שזה יצא לפני הבחירות, למה היינו משוכנעים? אז זירו מיד. כי מה שחיפשנו זה את נתניהו, ב-A-T-A, ביום הבחירות, דרך אגב, כבב, הדעת שזה עצמו לא פשוט, והמציאות הזאת כבר נראתה משהו לגבי ההופעה של נתניהו והתאריך, אבל לא פשוט למצוא את זה. אם כן, יש לנו פה את נתניהו ב-A-T-A, ביבי נתניהו, וכבב הדעת, יום הבחירות, ויצא פה ממשלה במרכז, ראש ממשלה, ויבחר כמובן, ייבחר. דרך אגב, מה שעושה זה מאוד משמעותי זה, שזה כל התיאורים האלה של נתניהו, ייבחר ב-A-T-A, דרך אגב, זה פריגה הכי טובה, וגם מינימלי, וכפה בדר, מינימלי מופיע פה, והמעניין ביותר זה מופיע בספר אחד, ספר דברים שהוא כנגד האלף שלנו, כפי שאומר הגאון מווילנה, וגם רק בדלת A, בב, שלושה פרקים, חלק מהפרק בב, לא יאומן. זה עצמו מראה שזה משמעותי, וזה באמת מה שאומר דוקטור רוטנברג, שהטבלה הזאת היא שלו, הוא מצא את הטבלה, הוא בנה את הדוכנה הזאת, אחרי שחזר בשלובה של משהו, הוא ראה את המיתוס של הקודים בתורה, לא יאומן. בכל זאת, זה מה שאנחנו רואים פה, נתניהו ייבחר ב-A-T-A, בשנה, ביום, לממשלה, ראש ממשלה, נכון? מאוד משמעותי, כמו זו הייתה, כפי שאמרנו, תלווה של מסענו לפני זה, יש פה הרבה, כמובן מרמז על התורה ועל שמירת המצוות, כן? שמרתם את מצוותיי, כן? הכל מופיע פה. וכמובן שאם היינו שומרים על זה, היינו זוכים, השמעתם לעשותם, ואז היינו זוכים לכס הארץ, כמו שטוב להתיישב כמו שצריך. זה פסוקים מאוד מאוד אקטואליים למצב ישראל. אבל הכל זה צריך להיזהר, ישמר לך, אם תשכח את השם, אז בשלום, אז יביא צרות לצרינו. יכול להיות לא יומן שמה שפה רואים פה, את האמיתות, של התורה, כמובן רק התורה, לא התנ"ך, שהתורה הייתה הבלופרינט שעל פי הנברא העולם, כמו שאומר הזוהר. וראשית, ברא אלוקים בתורה שנקרא ראשית, וכמובן גם לבינה בשפה דסניותא, מה שהיה הווה ויהיה הכל בתורה. כן, זו טבלה שמצאנו לפני זה. פשוט אנחנו כל כך היינו פתוחים בזה, בגלל שזה מאוד משמעותי. ככה גם מצאנו את טראמפ, מי שיודע, שבהרבה טלוויזיות תראו את זה בדיוק כפי שמעשה גם. עשיתי את אובמה, גם מופיע לפני זה. הופעות מאוד משמעותיות, כלומר אפילו לא צריך סטטיסטיקה. כן, שבפרק אחד מופיעים כל הימים האלה, המתאימים והאקטואליים, לא תמצא בשום מקום אחר. כן, עוד טבלה מעניינת, גם זה לגבי הבחירות שלנו, כמו שיהיו, שאומרים שהמשיח יבוא עוד לפני זה. בכל זה, בחירות שיהיו בחודש הראשון, בארבע. ומעניין, זה מופיע בדיוק בצורה כזאת. מהבחירות בחודש הראשון ניסן, בארבע. זה כמו לפני פסח, שקל השם זמן ראוי למשיח. והמעניין ביותר שמופיע פה, A-T-A-N-T. זה באמת לפי המינה שאנחנו מונים עכשיו. מאוד מעניין. ועוד פעם, בחירות שיהיו, כן, ומה שמעניין ביותר כמובן שבן ישי, פשוט לזמן הזה, בתשובה, שבת, שמירת שבת,
וגם תשע"ח מופיע כשעוסקים במניין השנים מאדם הראשון, שהיה השורש של אדם דוד משיח, ראשי התיבות, גם זה מופיע פה. אבל פה שמירת השבת, התשובה, כמובן, היא מה שתזכה אותנו לבן ישי. יכול להיות רמז ברור על המשמעות של הבחירות שיהיו בניסן וארבעה לחודש. כן, גם טבלה מעניינת ועוד משמעותית. ממשיכים הלאה, רואים פה גם טבלה שיש בה הרבה ללמד על ראש הממשלה. כן, ראש הממשלה שרואים פה שני נתניהו, כן? ועל היוצאו כחלק הליכוד, אפילו בנימין נתניהו מופיע, שהוא ראש ממשלה, נבחר, כאן נבחר זה רק מלכה שיבחר, אלא נבחר, אשר הוא הראוי לקח, ושרואים בהצלחות שלו, אם לא השמאל שמפריעים, היה יכול לעשות הרבה יותר, אם לא מטריעים אותו בכל מיני חיתותים, למצוא כנוגע האשמות, אז היה מביא הרבה יותר לישראל, היה מביא חיזוק לישראל. בכל זה טבלה שמלמדת אותנו על המצב, שיהיה ב-ה-תשע"ח, עוד פעם אמרנו, משנה של המשיח, בזכות שמירת השבת, יום השביעי שבת, ובזכות תשובה שמופיעה פה. וזה אמרנו, מאוד מעניין, נראינו גם בטבלות אחרות, זה מה שאמר רבן מחב"ד, שמופיע ביוטיוב, שמה בפירוש של נתניהו, אתה תמסור את המטה, מכל המשיח, נו, ברוך השם, הרבה שנים עד עכשיו, הכל יתקיים, ונקווה שיתקיים גם עכשיו. אולי כבר לפני הבחירות נזכה למשיח. אם כן, מאוד מעניין, כפי שמופיע פה במשיח. והחשיבות ביותר, כפי שאמרנו, זה עוד פעם, שרואים פה, כפי שראינו בטבלות האחרות, משיח, שקשורים לתקיפת הבחירות. ופה ראש ממשלה נבחר, הקבלה של ליכוד, בנימין, ראש ממשלה ישראל נבחר, הבעת תשובה, משיח. ואני גם פה יש רמז מנחה יוסף לבין משיח בן יוסף, נראה תכף, שזה באמת נתניהו קשור לזה, כפי שידוע, וגם כורש, לא היה צדיק גדול, אבל הוא עזר לישראל לנדחל, והקדוש ברוך הוא קרא לו בישעיהו, משיחי, כורש משיחי, באמת אומר, מביאים בשם הגאון מווילנה, כל התורה מרחיב ומביא את המקורות, שאמר הגאון מווילנה על כורש, הוא היה בבחינת משיח, כן, בגלל זה היה בבחינת משיח בן יוסף, מה שלא רוצה להיות צדיק, אלא איזה שעוזרים להתנחל, עוזרים לישראל, מחזקים את ישראל, זה בדיוק מה שעושים לנתניהו, אין מה להגיד. אם לא השמאל שמפרים לו, במרץ, מרץ, בנימין. כן, לא חסר לו מתנגדים מהשמאל, השמאל זה חשוב כמובן הסמאל, הסין והסמך מתחלפים, זה המלך שעושה נגד התורה, כן, זה בדיוק מה שמרץ, נגד השבת, לפיד. ליברמן, כמובן כל אלה, הערב רב, אבל במציאות, יש לנו פה את נתניהו, יש אומרים שאפילו השם שלו, הידוע, כתבתי ספר, השם נשמה, שיש את השם נתן יוד כאבה, וכנראה שהשם נתן לו את הכוחות, לא, כמו כורש גיבל. כל זאת, טבלה מעניינת ומשמעותית, המובן. והכל לזכות באמת למשיח, אז זה התורה אומרת פה גם, ושמעתם ועשיתם, את כי חוכמתכם ונתכם לנעמים, רואים היום. ישראל מכירים את החוכמה שלהם, ומעניין שהגמרא אומר את זה, הנה העמים זה הכוכבים, החוכמת המזלות, הכוכבים, המולד, שישראל ידעו כבר לפני 2000 שנה מתי המולד, וכל החישובים האלה, כבר בנויים על זה, וזה הכוכמה המיוחדת של ישראל. זה גם קשור לבן יוסף, אמרנו, וגם אפרים מופיע פה, כן? ככה שלא ספק, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד משמעותית, רק השטן עושה הכל לקלקל. כל זה מה שאמר רבי חב"ד, לכן זה מופיע פה כל מחב"ד בהקבלה לרמז, על הקשר הזה בין נתניהו למשיח, מופיע פה. כל הטבלה מאוד משמעותית, אפשר לראות לבד, הגבלות ומינימליים. כל זה נראה עוד דברים מעניינים, וזה נראה גם על הבחירות, בתשע"ט שיהיו,
ואז נקווה גם, כמו שאמרנו, שנזכה נתניהו מופיע פה, נתניהו לישראל, קיבלנו בחירות בישראל, ועוד פעם נקווה שהמצב הזה יביא את ישראל להכרה שהכל בתורה, שהתורה היא תורת אמת, ועל ידי תשובה נזכה באמת למשיח. אין. מעניין, דילוג קטן של השנה הזאת משמעותי, וגם פה משהו עושה משמעותי, לא יומן, עוד פעם, כף וב, מקום אחד, פרק אחד בספר מופיע, רק בפרק כף וב, המילים האלה, כן, בחירות, תשע"ט, שיהיה בהם נתניהו וליכוד, ונקווה שיהיה מצב כזה שאור שיביא את ישראל לתשובה, ואז נזכה למשיח. אם אתה לא מעניין, זה משמעותית, פרק אחד, כפי שאמרנו, לא מקרי. ופה רואים את המלחמה של נתניהו והליכוד עם השמאל, והשמאל הוא אויב, רואים כל מה שהוא עושה, כל הקלקולים, כל מה שמפריע לנתניהו לעבוד, אם לא החיתותים האלה, לחפש את האשמות שעדיין לא יצאו כמה שנים, ממש בזבוז זמן, מי יודע מה שה... יסמו זמן וכסף, אין כסף, היו כך הרבה ילדים מסכנים היום לאוכל והכספים הולכים להשים את עורכי דין שהתפסו את נתניהו. יס, איך לא עלינו, אלה שיש בעיות כאלה, יכולות, יש פה משפט שלם, שמאל, אויב נתניהו, אויב הליכוד, אויב ישראל, אויב תורה. חילול שבת, פגיעה בצניות, בנות בצבא, כל הדברים, כמובן, כנגד התורה, אם כן, ממש טבלה מעניינת ומשמעותית. נמשיך הלאה ונראה באמת אותו רעיון שלנו קודם, שנתניהו מצרין עבודה שלא צריך ללחם נגד השמאל, כן? נגד השמאל, בנימין, נתניהו, ולצרינו, זה המצב, הליכוד. מנסה השמאל, זה השטן, זה כוחות נגד הרשע. השמאל, סמאל, קשורים למלאק, המלאק אשר ככה בדרך, שתימא אותך. המלאק שבא להתקיף את ישראל, שחילול את השבת, כפי שהתורה אומרת, שחילול את השבת דתן ואווירן, השמאל של אז, ויבוא המלאק וילחם ישראל. יש פה עוד משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, משיח שמלוקיך. וגם פה מעניין שהשנה, לפי תשע"ט, השנה שלנו היום, כנראה, על המשמעות החשובה שיהיו לנו החודשים האלה לקראת פסח. מכן זה מה שראינו, טבלה שיבחר, מאוד משמעותית, התאריך והשנה, ובחירות שיהיו בארבע בניסן. יחד עם זה פה יש גם טבלה אחרת נוספת שמראה קשר של בנימין נתניהו, עם בן יוסף, כלומר בנימין נתניהו עם בן יוסף, יש פה נתניהו, בנימין וממש בן יוסף, ממשלה, אם זה הפוך זה דין, והוא יהיה ראש ממשלה, כן, זה היה ראש ממשלה בנימין, נתניהו, כן, מבחינת בן יוסף, ואמרנו, מי שעוזר לישראל, הוא עזר הרבה לישראל, ועוזר לישראל, אם לא השמאל, הוא יכול לעזור הרבה יותר, בכל זאת מפיע פה המשיח, כן, כמו שקורש נקרא משיח, דרך אגב מופיע באותו דילוג פה אור נון, נרמז לאור 50 של רבינה, שהרבה אנחנו מצאנו את ההופעה הזאת עם דילוגים, שזה היסוד של, של התוכנה הזאת, שהיא בעצם הבלופרינט של הבריאה. עוד מעניין שעוד פעם מופיע פה גלגול, בנימין, נתניהו, כן, בן יוסף, או שראינו. ועוד פעם, הבטחה לתשע"ח, מבניין אדם הראשון, ויתן השם ושנעשה תשובה, ואז נזכה למשיח, לגאולה במהרה בימינו. וזה מה שראינו, טבלה מאוד מעניינת, על נתניהו, ראש ממשלה נבחר, נבחר. ללא ספק, כפי שידוע, כולם אומרים שהוא המצליח ביותר, והמוכשר ביותר והמתאים ביותר. כן, וגם פה בנך יוסף ואפרים, זהו, נו. אני יודע מה היה עם אלו ראשי ממשלה אחרים, כמו ראינו כבר מה קרה עם ברק, מה קרה עם אולמרט. טוב, בכל זאת, ללא ספק, מחפשים שנתניהו גם יהיה ככה, אבל כבר כמה שנים מחטטים, מחפשים, מיליארדי שקלים מוציאים, ועדיין, ברוך השם, השם נותן לו, נתן י' כתבה, כן, השם נותן לו את הכוח הזה, וברוך השם, מצליח ויצליח.
ומי ירצה שהמשיח בן דוד, בן ישי, יופיעו. כן, טבלאות מעניינות, מאוד משמעותיות כפי שראינו, וכדאי לראות, לראות טוב טוב, לבדוק, לראות שהטבלאות האלה זה לא מקרים כמו עושים ככה סתם, טבלאות מה שרוצים, לא, לא. אי אפשר לעשות מה שרוצים, שנתניהו נגד השמאל, לא תמצאו את זה בשום אופן מקום אחר, ומה גם טבלאות כמו התאריך המינימלי של החבירות הראשונות בתו שנה עיני, נתניהו ויבחר, כמובן זה רק צריך common sense למידות, לדעת שהכל אמיתי ונכון, וברוך השם, יש מדענים, פרופסור מייקלסון מהרווארד, חזר בתשובה בגלל הדילוגים, אמר פירוש, דוקטור רוטנבורג, שזו הטבלה שלו, אמר פירוש, חזר בתשובה בגלל שראית האמת של התורה, הדילוגים, נו, צריך מידות בשביל זה, אבל אנשים שקצת קשה להם לא ללכת לים בשבת, זה אז קשה הם לקבל את התורה. אבל הזמן יגיע, נעשה תשובה ונזכה לגאולה במהרה בימינו אמן.